קוראים לי מאור רוימן, אני בן 29 ואני קורבן של התעללות מינית שנמשכה 3 שנים. כילד בן 12 הגעתי לכל שבוע לביתו של התוקף. נפשי הייתה שבויה בתכסיסיו. איתו הייתה הנשיקה הראשונה שלי, המגע המיני הראשון שלי. הוא האדם ששדד את בתוליי. כך זה נמשך 3 שנים באין מפריע. הדרדרתי בלימודים, הכיתי, לא ישנתי, אבל פעם אחר פעם חזרתי לביתו, כי שכנע אותי שזה מה שנכון עבורי. כי היה הראשון שאמרתי לו בקול רם שאני הומו. כי הצליח ליצור אצלי את האשליה שהכל לטובתי. בשנת 2005, לפני כמעט עשור, נכנס האדם שניצל אותי ועוד רבים למאסר בן 15 שנים. עשור שבו עברתי טיפולים פסיכולוגיים ותהליכים קשים מנשוא כדי לשקם את נפשי ולהשיב לי את החיים שיצאו משליטתי. אם ינוקה שליש ממאסרו, הוא עלול להסתובב בינינו כאחד האדם כבר בשנה הבאה. האדם שתקף אותי היה מורה בבית ספר, מאמן כושר ומדריך נוער. בעורמתו הוא יצר קשרים עם ילדים ונערים מהקיבוץ, בנה את האמון שלנו בו וניצל את תמימותנו כדי לספק את צרכיו החולניים. היו בקיבוץ שלי מי שידעו ושתקו. היו מערכות חינוך שמהן הוא הודח, בלי לדווח לרשויות כי מדובר באדם מסוכן. גופנו ונפשנו כילדים וכנערים רכים היו להפקר. איש לא דאג לנו. מערכת החינוך, החברה בקיבוץ, המשפט הישראלי, כל אלה אמונים על ביטחוני האישי. כולם אכזבו אותי, בזה אחר זה. השומר בשער, שראה את אותו תוקף סדרתי, נכנס עם ילדים לבריכה באישון ליל. בית הספר שפיטר אותו בנסיבות מסתוריות, כל עולם המבוגרים, שהריח שמשהו כאן לא כשר, אך העדיף להעלים עין. יש יסוד מעוות ומשחית בחברה שלא מסוגלת להגן על החלשים וחסרי הישע שבה. איך ייתכן שהדין הישראלי, לעתים כל כך קרובות, פוסק לטובת תוקפים, אנסים ומתעללים? האם אין בושה לאישי ציבור שעושים כל מאמץ כדי לתאר את שמם של תוקפים, אנסים, מטרידים ומתעללים ומאשימים את הקורבנות? עד מתי יישמר קשר השתיקה בנוגע לגברים שעברו תקיפה מינית? האין זה ברור שמדובר במנגנון שנועד לגרום לנו לחוש אשמים בחוויות האיומות שעברנו? המזל שהיה לי הוא שקורבן אחר של האדם שתקף אותי הגיש בזמן תלונה במשטרה. אילולא הגיש, ייתכן שהיו עוברות די שנים כדי שהעבירות של רוצח הנפשות הנתעב היו הופכות לנחלת העבר. מתיישנות. 5 שעות של עדות במשטרה, שהחזירו אותי לאותן 3 שנים רעות, לאותה ילדות שנגזלה, היו יורדות לטמיון. יש כל כך הרבה נשים וגברים שהם קורבנות אונס ותקיפה מינית, ושלא היה להן את המזל שהיה לי. האם כך צריכה לעבוד מערכת הצדק במדינה לפי יד הגורל? להפלות בין נשים ואנשים על בסיס מרחק הזמן שבין המעשה לבין הדיווח? מה עוד יכול להצדיק? את האפליה המופרכת הזאת, מלבד מאמץ ממסדי עיקש להגן בכל מחיר על עברייני מין. על מנת להרחיק את הפושעים הבזויים הללו מהחברה ולהשיב לנו את ביטחוננו האישי, הנפשי והגופני, חייב להיעשות שינוי יסודי. בתור התחלה, יש לבטל את ההתיישנות על עבירות מין. זהו סעיף שרירותי ואכזרי שאין לו מקום במערכת משפט הוגנת ומוסרית שמתיימרת לעשות צדק עם החלשה והחלש. בעולם שבו מכל כיוון נורים עלינו שנאת הנשים, האשמת הקורבן וההומופוביה, ראוי שמערכת המשפט תהווה מקום של שקט, ביטחון וצדק.